שלום לכם, שבוע טוב, מאזינים, מאזינות, צופים וצופות, ערוץ 2000. שיהיה שבוע טוב ומבורך, רואים רחוק, כאן, בערוץ 2000, מדי יום ראשון. והיום, בעזרת השם, אחת המאזינות הצופות שלנו שלחה לי סיפור אישי, שמלווה עם הרבה השגחה פרטית, הרבה אמונה והרבה ישועה. אז בעזרת השם, היום, היא אפילו יותר מרימזה לי, הרב לזיכוי הרבים, תפרסם. נו. אז איפה נפרסם, אם לא כאן, בערוץ שלנו, ערוץ 2000? הרבה חיזוק. התחזקתי מאוד. יש בזה השגחה ואמונה וישועה ורפואה, בהמשך התוכנית שלנו, בעזרת השם יתברך. וכמדי שבוע הנושא של שמות, נביא עוד כמה חידושים מעניינים שליקטתי בנושא של שם האדם וההשפעה, ובאמת היום בתוכנית שלנו רואים יותר ויותר שהשם זה לא רק מעטפת חיצונית שהוא נקרא כך והיא נקראת כך, אלא השם משהו מבפנים, משהו שקשור לפנימיות של האדם, למהות, למזל, וניתן כמה דוגמאות כמובן. אבל מה אני אגיד לכם, השבוע, לפני שנה, בחסדי השם, נגיף הקורונה שתקף אותי, ואתם צופים ומאזינים של ערוץ 2000, כמה התפללתם, כמה ברוך השם, בוודאי ובוודאי, בזכותכם הייתה לי ישועה גדולה, כי כמו שאתם זוכרים, אני בוודאי זוכר. היו ימים קשים, היינו נתונים בחסדי שמיים, וברוך השם, אז בדיוק השבוע זה שנה, האזכרה של הקורונה שלי. אז אני רוצה גם להתייחס לזה. כמה תובנות שקיבלתי על עצמי אז, ואני רוצה לשתף אתכם. משפחת ערוץ אלפיים בדברים האלו. וגם היום זה האזכרה של הרבנית החשובה של הרב שלי, עליה השלום, כמדומני חמש שנה. ובשבת קראתי דבר נפלא, שהאדמו"ר אמר לכבודה של אשתו, ואני גם את זה רוצה בעזרת השם להביא לכם כאן בתוכנית. אז יהיה תוכנית מעניינת בעזרת השם, ולכן התפקיד שלכם עכשיו, זיכוי הרבים, זיכוי הרבים, לשתף, לשתף. כן, אני אפילו מחכה כמה שניות כדי שאנחנו יחד נשתף, כי אנחנו משפחה אחת גדולה, ערוץ אלפיים. וברוך השם, המשפחה הזו מתרחבת. וכל כך הרבה השקעה בחודשים האחרונים כאן בערוץ, ויש לנו היום... את כל האפשרויות להגיע לעוד ועוד ועוד. ומי שתואם מהתוכניות שלנו כאן בערוץ 2000, בוודאי שהחיים שלו משתנים. אז למה אתם בלחיצת כפתור יכולים להעיר לאנשים את החיים? אז תודה על השיתוף, באמת תודה. אז נתחיל עם השמות. אז היום אני רוצה לדבר על העניין הזה שהחידה הקדוש מביא, הוא אומר כך, היות ושמו של האדם קשור ומחובר לשורש נשמתו, לכן הוא אומר כשאדם ישן, כשאדם יושן, איש או אישה, ויאמרו את השם שלו, תהיה תגובה, תהיה תזוזה. ברגע שאדם, אפילו שהוא ישן, אם אומרים את השם שלו, הוא יזוז. תגידו שמות של אחרים, הוא לא יזוז. כי זה שוב פעם מבטא ששמו של האדם קשור לשורש נשמתו. ועכשיו אני אביא לכם דבר מעניין שראיתי אצל מרן אחידה וגם כאן רואים עד כמה השם של האדם זה משהו שמחובר למהות שלו. אני אגיד לכם משהו, אתם כבר מכירים את הכף שלנו, הכף שלנו הוא שיות ושם האדם זה בא בנבואה. הרי אתם ההורים שנתתם את השם לילדים שלכם, שאתם נותנים שמות לילדים שלכם, נכון שאתם חושבים על זה ועל זה, אבל דיברנו על זה המון המון בתוכניות שלנו, שבסופו של דבר, השם שצץ לכם לתת, לילד, לילדה, זה שם שבא לכם בנבואה, בנבואה. בורא עולם משחיל לכם נבואה כדי שכל שם יתאים לאדם, לנשמה של האדם. אם תרצו, אני אפילו יעיז לומר היום שאדם כבר נולד עם השם. כי כמו שאדם נולד עם האופי ועם התכונות, ועם ארגז כלים שלו ועם חבילת המזל שלו, אז השם הוא, הוא, הוא בעצם מייצג את כל הדברים שאמרנו. את התכונות, את המאפיינים, את המזל וכולי וכולי. לכן הוא חייב להיוולד עם שם. אז אנחנו ההורים מקבלים משמיים איזושהי הערה, מעין נבואה, ומה שאני אומר, הכל מצוטט. מהמקורות שלנו, מספרי קודש, מעין נבואה, והנבואה הזו היא בעצם תואמת לילד, לילדה. ולכן, מהסיבה, בגלל הנתונים האלה, אתם מכירים אותי. אני מאוד קשוח בלשנות שמות. אני מאוד מאוד קשה להוציא ממני תוספת שמות. כל כך הרבה אנשים במשך השנים. הרב וייס, אני ככה ואני ככה, ואולי אני אוסיף שם, ואולי אני אשנה את השם. אני, כשבדרך כלל, כשאני לא רואה צורך מאוד מאוד מיוחד, אני באופן אישי לא מאלה שמרבים לשנות שמות ולהוסיף שמות. אני מחמיר בזה מאוד. בגלל העניין הזה, כי אני מאמין שאדם נולד עם השם, עם הנבואה שלו, וההורים היה להם בפה את הנבואה, איך לקרוא לילד, אז, אז למה לשנות? אבל יש מקרים שאני מקל. אחד המקרים זה בדיוק הנקודה שהיום אני רוצה לדבר בתוכנית שלנו, בחלק של השמות, אני רוצה בדיוק לדבר על הנקודה הזו. לפעמים אומר לי אדם, איש או אישה, אני לא אוהבת את השם שלי, לא אוהבת את השם שלי. מה אני אעשה? כש, ש, כשנתנו לי את השם לא שאלו אותי. אמא, אבא, נתנו לי את השם ואני לא אוהבת את השם שלי. תדעו לכם שבמקרים כאלו אני יותר מקל. כמובן שאני תמיד מנסה להמליץ ולחפש שם שיהיה תואם וגם הבן אדם יאהב את זה. אני לא אכנס עכשיו לכל הקריטריונים והכללים, אבל, אבל כן. אדם צריך לאהוב את שמו, חד משמעי. אדם צריך להיות מחובר לשמו. ולכן אני אומר לכם, הורים יקרים, כשאתם הולכים לתת שמות לילדים שלכם, תחשבו גם אם הילד יואב את השם. יש לפעמים, אני אתן, אני אתן ככה שתי דוגמאות בעניין. יש לפעמים שמאוד מאוד רוצים לתת שם של סבא או סבתא. אבל השם של הסבא וסבתא, סליחה שאני אומר את זה, אולי אתם גם לא מצפים שאדם כמוני יגיד את זה, אבל אני, אני, בתוך עמי אנוכי יושבת. צריך לחיות את החיים, אתה לא יכול להתעלם. אבל השם של הסבא והסבתא הוא קצת מיושן. ובחברה שאתם חיים, שאתם יודעים שהילד הזה יגדל, שהילדה הזאת תגדל, כבר לא משתמשים בשמות האלה. אז מה, אז מה תעשו? אז עם כל הרצון שלכם והכבוד שאתם רוצים לתת לסבא וסבתא, אתם לא יכולים לתת שם לילד שאתם יודעים שכשהוא יגיע לגן והוא יגיע לבית הספר, אז יילגו לו בשם הזה. ואז הוא לא יאהב את השם שלו והוא לא יהיה מחובר לשם שלו, וזה בעיה. לכן תחשבו על זה. כשאתם הולכים לתת שם, עכשיו אני אתן גם את הזווית השנייה. יש הורים, לא יודע אם הם כאלה ייחודיים, יש להם... איך קוראים לזה היום? חשיבה מחוץ לקופסה. לפעמים זה טוב. והם לא יכולים לתת משהו רגיל, שם שכולם נותנים. הם יחפשו איזה שם כזה שלא יודע מאיפה הוא מגיע. משהו ייחודי, שאף אחד לא נקרא בשם, הזו, הש, בשם הזה. שאף אחד לא נקראת בשם הזה. הורים, <laughs> זה נחמד מאוד עכשיו. אבל הילד הזה צריך לגדול, הוא צריך לבוא עם השם הזה לבית הספר, בחברה. מה הוא יגיד? שהורים שלי יש להם כזה טעם מיוחד? אינטלקטואל כזה? משהו שלא? כמו שילד לא אוהב ללבוש בגד שאף אחד לא לובש, וילד לא אוהב להיות מסורק בתסרוקת שאף אחד לא מסורק, כך ילד לא יכול שם שאחרים לא נקראים בשם הזה. לכן תחשבו על העניין הזה. ואני אומר לכם, כשאני נתקל עם שמות, כשאני מרגיש שהילד, הילדה אומרים לי, הרב, אני לא אוהב את השם הזה, אני לא אוהבת את השם הזה, אני כן מקל. וכאן אני רוצה לתת את הנקודה שרציתי היום בנושא של השמות, ואני כבר עובר להגיד תודה להשם יתברך שמו שהציל אותי. בנגיף הקורונה, בדיוק בימים האלה לפני שנה, לא לשכוח להגיד תודה, תודה. וכמו שאמרתכם, אני חושף כאן סיפור מאוד מחזק מאחת מהמאזינות שלנו, מאחת מהצופות שלנו, שהביאה לי את הסיפור, סיפור אישי שקרה לה ממש ממש בימים האחרונים, וביקשה ממני לשתף שיש בזה הרבה חיזוק, הרבה אמונה, הרבה השגחה. אני רוצה להגיד לכם שאני מכיר את, ה את אותה מאזינה, את הצופה. אישה מאוד מאוד יקרה, אבל לא דוסית, לא כזו, דווקא אישה עם המון אמונה, עם המון מסורת, אבל דווקא לא מגיעה ממקום מה שנקרא ממאה שערים. כן, מאישה אקדמאית, תל אביבית, ומאוד מאוד מחזק, בעזרת השם יתברך. אז מה שאני רוצה להגיד ולסיים הנושא של השמות, זה ממרן אחידה. הוא אומר ככה, כשאדם חס ושלום שונא מישהו, לא עלינו, אסור, אבל כשזה קורה, כשאדם יש לו שנאה למישהו, יהיה לו קשה לקרוא בשמו. <laughs> דבר מעניין, צופים וצופות, מאזינים, מאזינות. השם, יש בזה כזה כובד משקל, כזה מהות, כזה קשר, כזה קרבה, כשאם אדם שונא מישהו, קשה לו לקרוא לו בשם. ומרן החידה מביא, שלדוד המלך, שאול קרא לו בן ישי. הוא לא קרא לו בשם. אתם יודעים שיונתן, הבן של שאול, מאוד מאוד אהב את דוד. אז הוא קורא לו דוד, ולעומת זאת, אביו שאול קורא לו בן ישי. ואפשר לראות את זה בנביא. אפשר לראות את זה בנביא שמואל כמה וכמה פעמים. כששאול פונה, לדבר על דוד, הוא לא מצליח להוציא את, את, את השם דוד מהפה שלו, אלא הוא קורא לו בן שי. לעומת זאת, כשיונתן עונה לאביו, הוא כן אומר דוד. מאוד מעניין. ולכן, אני תמיד ממליץ בכובע האחר שלי, כאיש חינוך, הרבה שנים, אז אני היום, בשנים האחרונות כבר, לא היום, שברוך השם, אני גם זוכה לנהל בית ספר, תלמוד תורה, אני תמיד אומר למורים שלי, לצוות החינוכי שנמצא אצלי, אני אומר להם, תתרגלו לקרוא לילדים בשמותיהם. שם זה קרבה. אני רואה גם בשיעורים שלי, בהרצאות שאני מוסר, אם אני מכיר אנשים ואני קורא להם בשם ראובן, מרים, זה, זה, זה מקשר, זה מחבר. לכן אני תמיד אומר גם למחנכים, למחנכות, אל תקראו לילדים בשם משפחה, תקראו להם בשם הפרטי שלהם. אולי בגלל זה זה טוב היומן של הבוקר, שהמורה מקריא את השמות של הילדים, שמי הגיע, מי לא הגיע, לפחות הילד שומע פעם ביום את השם שלו מהמורה, מהמורה, שזה מחבר, מאוד מקרב. כי לשם יש מהות, יש לזה הרבה הרבה כוח. ואני רוצה ברשותכם להגיד תודה לשם יתברך, כמו שפתחתי ואמרתי, שנה שהשם זיכה אותי בימים האלה, לפני שנה, באמת הייתי תלוי הרבה הרבה בחסדי שמיים. היה ימים לא פשוטים, אבל ברוך השם, ברוך השם, חזרתי, חזרתי עם הרבה כוח בסייעתא דשמיא. ואני רוצה כמה תובנות להשתתף איתכם יחד. אני בטוח שזה גם יביא חיזוק. אני זוכר שגם בימים המאוד מאוד קשים, בימים שהייתי מעופל ולא כל כך עם עצמי, אני זוכר שהיה דבר אחד שכל הזמן, כל הזמן, היה לי ככה במושג, בדמיון נקרא לזה, תודה. כן, תודה, תודה, תודה. למרות הכל תודה, כי התודה זה פותח צינורות שמיים. אני ראיתי, יש את המזמור לתודה, המזמור הידוע. מזמור לתודה, הריאו לה' כל הארץ, דוד המלך בספר התהילים, במזמור קוף. אז שם הוא אומר ככה, בואו שעריו בתודה, בואו שעריו בתודה, חצרותיו בתהילה. תודה ותהילה, בואו שעריו בתודה. ראיתי משל יפה לאדם שהיה צריך להיכנס, רצה להיכנס למלך, לארמון המלך, אבל כמובן שלא נתנו לו. אמרו לו, תגיש את הבקשה בכתב, תעביר את זה, נעביר למלך. אז הוא מצא איזשהו פטנט, איך לא יוכלו לעצור אותו. כשהוא הגיע לשער הראשי של הארמון, הוא אמר, אני צריך את המלך, אמרו לו, למה? הוא אומר, אני צריך להודות לו. אני מעריץ גדול של המלך, ואני צריך להודות לו על המון דברים נפלאים שהוא עשה. מיד פתחו לו את השערים, וככה הוא נכנס ונכנס, עד שהוא הגיע ממש לחדר של המלך. המלך מסתכל, אומר לו כן, אומר לו אדוני המלך, אני רוצה להודות לך. אתה מלך נהדר, אתה דואג לתושבים ולאזרחים, ואני בשמי ובשם המון המון אזרחים שאוהבים אותך, באתי להגיד לך תודה. ואז כמובן שהמלך... אמר לו שהוא מאוד מעריך את זה, והמלך שאל אותו אם הוא, יש לו איזו בקשה מיוחדת שהוא רוצה שימלא משאלות ליבו לטובה. תחשבו על זה. זה מה שדוד המלך אומר במזמור לתודה. בואו שעריו בתודה, חצרותיו בתהילה. יש שערים שלפעמים נעולים, קשה לפתוח אותם. יש חצרות שהן נעולות, איך תפתח אותם? בתודה. כשאתה בא ומודה, אתה פותח שערים. אתה פותח חצרות. ואני רוצה היום לומר, בשבר וודיה להשם יתברך שמו, הודו לאדוני כי טוב כי לעולם חסדו. על החסדים ועל המתנת חינם שעשה איתי אז, ועושה איתי עד היום הזה, אני רוצה להגיד לכם את המשפט, את המשפט שבאמת ככה, אני חושב שזה יהיה המתנה, המתנה שאני נותן להשם יתברך היום, בדיוק שנה אחרי החסדים הגדולים שהוא עשה לי. תודה היא לא רק מילת נימוס. תזכרו, צופים וצופות, מאזינים ומאזינות. תודה זה לא רק מילת נימוס. כמובן שצריך, מבחינת הנימוס, צריך להודות. תודה היא מילת מפתח. לפתוח שערים, לפתוח חסימות, לפתוח עיכובים. תודה היא מילה של ישועה. חשוב לי מאוד שאת הסלוגן הזה נחדיר לעצמנו. במישור הרוחני, בקשר שלנו עם בורא עולם, כל אחד ואחד במשאלות ליבו. המילה תודה היא לא רק נימוס, תודה לך בורא עולם, על זה שנתת לי חיים, בריאות, עיניים, ידיים, פה לדבר. תודה היא מילת מפתח, מפתח, כן, לפתוח את כל החסימות, את כל העיכובים. ואני אסביר את הדברים שלי. הרי מתי קשה להודות? מתי קשה להודות? מתי קשה להכיר טובה? כשלא טוב לי, כשחסום לי, כשנעול לי. אני רוצה להתחתן, זה לא הולך. אז על מה אני אכיר טובה? על מה אני אגיד תודה? אני צריך פרנסה, זה לא עובד. אז על מה אני אגיד? אני, אני, אני צריך בריאות. בדיוק ב, ברגעים האלה, בתקופות האלה, בזמנים האלה, אדם מרגיש קושי, כבד, להודות. כי עכשיו אני זקוק, וכאן אני היום, בתוכנית שלי, בערוץ 2000, רואים רחוק מדי יום ראשון, כשאני חלק מהתוכנית, כמו שאתם רואים, בא ואומר תודה לבורא עולם, על שהחזרת אותי לחיים, לא היית חייב לי כלום. אני בא ואומר לכם שהתודה, שגם בשלושה ימים, לפני שנה, בשבוע הזה, באותם שלושה ימים שהייתי מעופל ולא הייתי בתוך עצמי, אני זוכר שבדמיון אמרתי תודה לשם יתברך. היום אני יודע שהתודה שאמרתי לשם יתברך אז, זה ריפא אותי. זה לא רק היה מילת נימוס, זה פתח את השערים, זה פתח את הנשימה, זה נתן לי חיים. כי דווקא ברגע של הקושי, אתה מתעלה ומתגבר ואומר תודה, זה ממיס את הכל. ואפשר גם לפרוס את זה בחיי היום-יום, זה מאוד מובן. כשילד לא מתנהג טוב, והוא יודע שהוא צריך להיענש, והוא נענש, אבל אם הוא מגיע בקטע של תודה אמא שהענשת אותי, תודה אבא שהענשת אותי, אני יודע שזה מגיע לי. <laughs> אז מיד, הלב נמס, מה, מה, אתה יכול להמשיך בזה? כך זה עם בורא עולם, אותו דבר. הכל מתנת חינם, מגיע לנו, שום דבר בן אדם לא סובל אפילו סבל של שניונת, של שניונת, אם זה לא הכל גזור וצריך להגיע משמיים. אבל כשאתה בא בדיוק ברגע הזה של הסבל ואתה אומר, ריבונו של עולם, תודה, אני מבין את זה, תודה. מלך רחום וחנון. לכן קחו עצה. את הסלוגן הזה. תודה היא לא רק מילת נימוס. תודה היא ישועה. תודה זה ברכה. תראו את הפרשיות האלה שאנחנו עכשיו נמצאים. <מח> קחו את פרעה. מסמל רוע, רשע, אכזריות. פרעה, אנחנו מדברים על השמות. תראו. רע בתוך השם שלו. השם שלו זה שורש של רע. כל הבן האילודא יורת השליחי וכו' וכו'. איפה זה התחיל? מי היה המורה שלו? איך נוצר רוע כזה בעולם כמו פרעה? והיה כאן מלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. לא ידע את יוסף. אתה לא יודע שלפני מאה שנה היה פה אחד? שהציל את כל העם המצרי מרעב, ועוד השאיר את הקופה המצרית. אתה לא יודע, לא שמעת מזה. זה לא כתוב בספר דברי הימים. עשה עצמו. זה רוע, זה כפיות טובה, זה חוסר תודה. פרעה, להבדיל בין אלף אלפי הבדלות, אנחנו, עם ישראל, משה. משה זה סמל של הכרת הטוב. משה זה וירא בסבלותם. משה זה לא מכה יאור, לא מכה יאור, לא מדובר על בן אדם, על יאור, על דומם. הוא לא מכה אדמה, כי יש לו הכרת הטוב ליאור, יש לו הכרת הטוב לאדמה. מזה יוצא משה. ואת זה אנחנו, בעזרת השם, אנחנו תמיד נזכור. אני רוצה להוסיף עוד משהו. אני אמרתי את זה אז, כאן, בתוכנית שלי ברדיו 2000, אחרי חודשיים שנעדרתי בגלל הנגיף, וחזרתי אחרי חודשיים, אני חושב שבתוכנית הראשונה, שנקראת תודה להשם, אני מאמין שהיא נמצאת באתר של ערוץ 2000, ביוטיוב, אפשר לראות את זה, אמרתי אז, שלמדתי בתקופה הזו, מה זה כוח של תפילה. מה זה כוח של תפילה? סיפרתי לכם שכל יום במשך כמה שבועות, לפחות אני יודע בשעה הזו, בין השעה אחת לשתיים, יש תוכנית של הרב משה בן לולו. תוכנית הזו משודרת אצלנו כאן בערוץ אלפיים, היא נקראת הפוך על הפוך. השידור הזה גם מועבר לרדיו קול חי באותה שעה, והוא במשך כמה שבועות היה מבקש, תתפללו, תבקשו על, עליי, על, הוא אמר את השם שלי והשם של אימא. אני יכול להגיד לכם, אני סיפרתי את זה אז ואני אומר את זה היום, שכל יום בין השעה אחת לשתיים הרגשתי יותר טוב. עכשיו, מה הכוונה? מה זאת אומרת הרגשתי יותר טוב? אז אני אגיד לכם, הייתה לי סיטואציה, אני הייתי מחובר לחמצן. היה לי מאוד קשה עם החמצן. 24 שעות במשך עשרה ימים, שבועיים, ורציתי להוריד את זה. אבל כשהייתי מוריד את החמצן, מיד הסיטורציה הייתה יורדת ל-80, ל-82, זה היה מסכן אותי שוב. ועם החמצן, זה היה עולה ל-90, 91, 92, באותם ימים. בין 1 ל-2, כאשר הזכירו את השם שלי, כאן בערוץ 2000, ואתם התפללתם, באלפים התפללתם, ואיזה דברים עשיתם. מה לא עשיתם? יכלתי להוריד את המסכה. וגם כשהורדתי את המסכה, הסיטורציה לא ירדה מתשעים. היה לי קצת הפוגה של רבע שעה עשרים דקות. מזה למדתי מה זה כוח של תפילה. הרבה פעמים כתוב, תתפללו על זה, תתפללו על זה, אל תהיי ברכת עדיות קלה בעיניך. אני מאז מקפיד מאוד מאוד, אם אני רואה בבית כנסת, אני רואה ברחוב, אני רואה בעיתון, נא להתפלל, אני לוקח את השם ואני מתפלל. אני לא יודע מה התפילה שלי עושה, אבל אני מאמין שתפילת רבים עליי. אני אומר לכם, זה עבד, זה עובד. לכן אני בא ומציע, אל תזלזלו. כשאומרים ברדיו להתפלל לרפואת, כשאומרים בערוץ להתפלל, שעל המסך מופיע להתפלל, תתפללו. אתם, התפילות שלכם, התפילות של עם ישראל, שבורא עולם מקבל בבת אחת מסה של חמש אלף, עשר אלף, חמש עשרה אלף תפילות, זה עובד. ואני אגיד לכם גם, כשכותבים, כשאתם כותבים גם את התפילה ואומרים אמן, זה נותן כוח עצום. הדבר האחרון שאני רוצה לספר לכם, סגולה, אני אגיד לכם סגולה. אני, כמו שאתם רואים, אני מדבר בשבתות האלה, היום אנחנו פרשת וערה, אבל זה היה השבועות, שמות וערה, בו בשלח, זה היה השבועות שהפרשיות שלפני שנה, אז חליתי בקורונה. אני קיבלתי על עצמי, אתם יודעים, הפרשה שקראנו בשבת אתמול. ואלה שמות בני ישראל, אתם יודעים שיש בזה ראשי תיבות, ואלה, וחייב אדם להשלים הפרשה, שמות זה שניים מקרא ואחת, ואחת ארגום. אז אני רוצה להגיד לכם, אני קיבלתי, אני קראתי, אני הייתי אומר שניים מקרא ואחת ארגום, אבל <laughs> אני, <laughs> מה אני הולך לעשות לעצמי עכשיו, אבל בשביל זיכוי הרבים אני עושה את זה. אני הולך לחשוף בפני עשרות אלפים. אמרתי, אבל לא הקפדתי על זה כל כך במשך כל השנים. השתדלתי, אבל לא הקפדתי. אחת הקבלות שקיבלתי על עצמי, באדיקות לעשות את זה בצורה רצינית, או ביום שישי, או בליל שבת, או בשבת בבוקר, שניים מקרא ואחד תרגום, היה אחת הקבלות שקיבלתי על עצמי. שבורא עולם, ברוך השם, ריפא אותי והחזיר אותי לחיים. באמת עכשיו זה שנה שאני מקפיד מאוד, בא, בכובד ראש. שניים מקרב ואחד תרגום. ואני רוצה את הסגולה הזו שתיקחו לעצמכם, אני אגיד לכם, כתוב ככה. למעשה, למעשה זה גמרא במסכת ברכות. למעשה זה גמרא במסכת ברכות, צריך לדעת. הגמרא במסכת ברכות בדף ח' אומרת, שלעולם ישלים אדם פרשיותיו עם הציבור. שניים יקרא ואחד תרגום. והגמרא בברכות דף ח אומרת, תסתכלו במסכת ברכות דף ח, הגמרא אומרת, אדם צריך להשלים את פרשיותיו, שניים יקרא ואחד תרגום. וכתוב, ואפילו עטרות ודיבון. זה הכוונה שיש בתורה. יש פסוקים כאלה, זה גם פסוק מהתורה, עטרות ודיבור, כאילו אתה חושב שאין לזה שום משמעות, אין לזה שום עניין, גם את זה. וכל המשלים פרשיותיו עם הציבור, אומרת הגמרא, מריחין לו ימיו ושנותיו. הבן איש חי מביא, אני מביא את זה בעלון שלי, בניצוץ היהודי, הבן איש חי מביא, ומדוע הכפיל גם ימיו וגם שנותיו? למה כתוב, הגמרא אומרת, כל המשלים פרשיותיו עם הציבור, מאריכין לו ימיו ושנותיו. מביא הבן איש חי, ומדוע הכפיל גם ימיו וגם שנותיו? ללמדך שגם בכמות הוא יהיה זקן וגם באיכות יהיה לו חיים בריאים טובים. לכן כתוב ימיו ושנותיו. הגמרא אומרת שכל המשלים פרשיותיו עם הציבור, שניים מקרא ואחד תרגום. מאריכין לו ימיו ושנותיו, אומר הבן איש חי, כתוב גם ימיו וגם שנותיו, ללמדך, שגם יהיה לו חיים ארוכים בשנים, אבל הם גם יהיו איכותיים. זה... הדבר שקיבלתי על עצמי, ואני מאוד מקפיד, ברוך השם, על זה, ואני גם ממליץ, אני רוצה להגיד לכם שבמהלך השנה האחרונה, שמעתי ממרן שר התורה, רבי חיים קנייבסקי, שהוא אמר שאנשים מבקשים סגולות לאריכות ימים. למה הם צריכים לבקש ממני סגולה לאריכות ימים? כך הוא אמר. למה הם צריכים לבקש ממני סגולה? כתוב בגמרא את הסגולה, מסכת ברכות. כל המשלים פרשיותיו עם הציבור, שניים מקרא ואחד תרגום, מריחין לו ימיו ושנותיו. וכך אמר מרן קודש הקודשים, גם פרסמו את זה באלון שלו. יש אלון שיוצא כל שבוע, שכל האלון הזה הוא נטו נטו, רק דיבורים של מרן שר התורה, רבי חיים קניבסקי. הכל זה דיבורים שלו. ו... והוא מביא את זה גם באלון שלו, שבאו אליו, בא, בא אליו אדם, או באו כמה אנשים, וביקשו סגולה לאריכות ימים, אמר להם, אתם צריכים ממני סגולה וברכה, תפתחו גמרא, ברכו אף כל המשלים פרשיותיו עם הציבור, שניים מקרא ואחד דרגום, מאריכין לו ימיו ושנותיו, והבאנו את הבן איש חי. ימיו ושנותיו, למה גם ימיו וגם ושנותיו? הבאנו את הבן איש חי שאומר שזה בגלל שגם אריכות ימים, הרבה הרבה אריכות ימים, וגם באיכות, בעזרת השם יתברך. אתמול צופים וצופות, מאזינים ומאזינות, אתמול מוצאי שבת קודש, זכיתי להיות אצל מרן שר התורה קודש הקודשים, אתמול בערב, הייתי אצלו, ברוך השם. אצל רבי חיים קנייבסקי, אני יכול לספר לכם שהבאתי לו שמות של מאזינים, של צופים ששולחים אליי, שולחים כאן לערוץ לברך אותם, וכן, אתמול, ברוך השם, הבאתי את השמות ובירך, ואני יכול להגיד לכם שאתם כולכם מבורכים, אתמול בערב, אתמול בערב הוא בירך ככה ברעננות מאוד מאוד גדולה. כל פעם אני לוקח קבוצה של שמות ואני מביא את זה לרב. זכיתי, ברוך השם, אתמול בערב להיכנס ולהתברך, הוא אפילו נתן לי כזה בדבוק יין, לברכה, לרפואה, לישועה, להצלחה. ברוך השם, ברוך השם. אז הנה, ריבונו של עולם, יחד עם המשפחה האהובה עליי, משפחת ערוץ 2000, באתי ואמרתי תודה לשם. ועכשיו אני רוצה לסיפור. ואת הסיפור הזה, אני רוצה באמת שזה יהיה לרפואתו של ארמונד עמרם בן מסודי. שהסיפור הוא מהבת שלו. הבת שלו, שהיא אחת המאזינות והצופות שלנו, קם בערוץ 2000, והיא גם הרבה משתפת, אז זה לרפואת אבא שלה, שיהיה לו רפואה שלמה. אל נא רפא נא לו, אל נא רפא לו, ארמונד, עמרם בן מסעודי. אני ביקרתי אותו בבית שלו לפני תקופה, ובעזרת השם יהיה לו רפואה שלמה. ודבר מאוד מעניין, מספרת לי הבת שלו. היא אומרת שזה היה ימים, בשבוע, שבועיים האחרונים, היו ימים מאוד מאוד אה, מטרידים. כי בבדיקות היה חשש. וחשש די ודאי שאבא חלה במחלה קשה. אני לא רוצה מידי הרבה להוציא מהפה, אבל אתם מבינים, מחלה שהיא חשוכת מרפא, חייה בסכנה ממש. והיא ילדה טובה, ילדה כל כך טובה, כל כך מסורה, ללמוד ממנה כיבוד אב ואם. והיא עושה הכל, כל מה שהיא יכולה, בשביל לעזור, לסייע, לתת חיים, לתת בריאות לאבא. היא מספרת, היא גרה בתל אביב, ההורים שלה גרים בדרום, והיא מגיעה לרכבת, היא נוסעת עם הרכבת, ומשום מה קרתה איזה תקלה ברכבת, וזה היה כבר בערב, וכאילו הודיעו שהרכבת, שצריכה לקחת אותה לדרום, לאיפה שההורים שלה גרים, לא תבוא. והיא חייבת להיות, כי מחר בבוקר, למחרת בבוקר יש בדיקה שהיא קריטית, והיא חייבת להיות עם אבא שלה, ללוות אותו. והיא מספרת שבאותו רגע היא אמרה, ריבונו של עולם, אני סומכת עליך. מה שאתה עושה זה טוב. וכאן אני מעיד, ואני שוב פעם מחדד את זה, לא מדובר באיזה רבנית מבני ברק. כן, תל אביבית, כמו כל הצופים והצופות שלנו. אבל עם המון אמונה, המון אהבה לבורא עולם מתוך אמת. והיא ככה דיברה כילדה כי שמדברת לאבא שלה לבורא עולם מתוך אמונה. ולכן אני רוצה לחדד את זה, כי אני התחזקתי וכולכם יכולים להתחזק. ובאמת שזה יהיה לרפואתו של אבא שלה, ארמונד, עמרם בן מסודי, לרפואה שלמה. והיא אומרת, ריבונו שלם, אבא, אין מצב. היא אומרת שצירופי מקרים, דבר מדהים, הגיע אחראייה הרכבת, ואמר לה, אל תדאגי, אנחנו נדאג שרכבת שלא אמורה לעצור כאן, והיא כן מגיעה לדרום, היא תעצור, יש כאן תקלה. בקיצור, היא מרגישה איך ש שבורא עולם צועד איתה. אם אתם זוכרים או שאתם יכולים לראות את התוכנית של שבוע שעבר ביוטיוב, אני הרבה הרבה דיברתי על זה, ש... שבן אדם צועק, כלי אתה, אבי אתה, והוא מאמין בזה, אתה אבא שלי, אז, אז הישועה נמצאת. כלי אתה, אבי אתה, באמת מתוך תחושה. זה שוב פעם, כמו שאנחנו בחיי היום-יום, עם ילד שלנו יגיד, אבא, אתה יכול לעזור לי, אתה חייב לעזור לי. אמא, את יכולה לעזור לי, את חייבת לעזור לי. באותו רגע, אמא מקבלת כוחות לעזור, אבא מקבל כוח לעזור, ללא ספק. ואז היא מרגישה ממש שהאמונה שלה והתפילה שלה, אבא, אין לי על מי להישען, רק עליך, אתה תעזור לי. אבל אומרים את זה בתוך האמת הפנימית, והוא עוזר. ואז היא מספרת כזה צירופי מקרים, שפתאום היא רואה עוד איזו שעה אחת שכנראה גם נתקעה, כמוה, כי הייתה איזו שיטה קלה ברכבת, והיא מסתכלת עליה, אחת על השנייה, וממסכות, בגלל שזה מקום ציבורי, ובקושי רואים אחת את השנייה. אבל כן היא רואה משהו שהיא מזהה ולא מזהה. תוך כדי מתברר שזו חברה שלה מפעם, אולי עשרים שנה, לא ראו אחת השנייה. אולי קצת יותר, אולי טיפה פחות, אבל המון זמן. ובדיוק שניהם עכשיו יחד, כביכול באותה תקלה. ומתחילות לדבר, ואז אותה חברה אומרת לה שלא ראתה אותה עשרים שנה, שהיא נמצאת באיזושהי מצוקה מאוד גדולה, וכאילו משמיים היא ראתה אותה, והיא מוציאה כמה מאות שקלים ונותנת לה מתוך אמונה ש, שמשמיים הפגישו ביניהם והיא צריכה לעזור לה במצוקה שהיא נמצאת. הן מגיעות כל אחד למחוז חפצה והיא רואה בזה כבר צירופי מקרים, כשאני אומר צירופי מקרים אני אומר צירופי השגחה ולמחרת שמגיעים לרופא ואני אומר את ה... אני אומר, אני ממש מצטט מילה במילה שאמרה לי בעלת הסיפור, אמרה לי במילים האלה. הסיכויים שבתוצאה של הבדיקה, אז כל מה שחשבו לא יהיה נכון לגבי אבא, זה היה אחוזים בודדים בלתי סבירים בעליל. אבל אני מאמינה, וכאן אני רוצה להגיד את המסר. בזכות האמונה שלי, בזכות שנשענתי על אבא, בזכות שהוא זימן לי מעשה צדקה לעשות, הוא זימן לי את אותה חברה שעשרים שנה לא ראיתי אותה, והייתה בדיוק ברגע הזה זקוקה אליי. ואני לא חשבתי פעמיים, אלא כל מה שהיה לי נתתי לה כדי לעזור לה. וזה היה מה שנקרא מסובב, הפדיון נפש נקרא לזה. וכן, בדיוק מה שאתם חושבים. וכך היא אומרת לי, והבלתי ייאמן קרה, והרופא מתקשר אחרי כמה ימים ואומר לי, תשמעי, טעינו. לאבא שלך אין את המחלה המסוכנת, הקשה, שחס ושלום, לא. יש לו איזה משהו שגם כרגע לא מסוכן, וגם חלילה זה רק עוד כמה שנים, וגם אז לא מסוכן. בקיצור, מה שנקרא נהפך עדין לרחמים, בחסדי השם יתברך. והיא ביקשה ממני, היא אחת, כמו שאמרתי, המאזינות הצופות כאן של ערוץ 2000, של התוכניות, של התוכנית שלנו, והיא אמרה לי, תפרסם את זה. ואני רוצה להגיד לכם, באמת, לכל מי ששומע אותנו, כל מי שרואה אותנו, אני אומר, ביד כל אחד ואחד מאיתנו זה הדבר הזה. ביד כל אחד ואחד מאיתנו זה הדבר הזה. זה האמונה, ההישענות, האהבה העצומה לשם יתברך שמו. אני אסיים. כמו שאמרתי לכם, שזה יהיה היום לכבודה של הרבנית עליה השלום, רחל שינה. שהיום זה האזכרה שלה, היא הייתה אשתו של ערב שלי שליטה, ובשבת הוא אמר לכבודה איזשהו מאמר, שאני חושב שיהיה בזה תועלת וחיזוק הרבים. הוא שאל, למה אומרים במזמור אשת חיל מי ימצא? בטח בה לב בעלה. משבחים, בטח בה לב בעלה. לכאורה, הטבע בעולם, שאישה נשענת על בעלה, בעל לא אמור להישען על אשתו. מי שצריך לקחת את הפיקוד, את העול, את הנטל בבית, זה הבעל, זה לא האישה. ככה אנחנו גם מתחייבים בכתובה, וככה זה הנוהל. אני לא מכיר אישה שבאה ואומרת, אני רוצה להיות זו שכל הפיקוד והניהול של הבית זה עליי. ההפך. אישה מתקדשת לבעלה, האיש מקדש את אשתו. אישה רוצה בעל שיכולה לסמוך עליו, שהוא דואג ו... מה זה המעלה הגדולה של בטח בלב בעלה? אני רוצה גם להזכיר לכם עוד משהו, שיש גמרא במסכת חולין, שהגמרא אומרת במסכת חולין, שככה כתוב שמה, והאישה נשענת על בעלה, ובעלה נשען על מי שאמר והיה העולם. זאת אומרת, יש גם גמרא בעניין הזה. השאל האדמו"ר, הוא נתן את האמרה הזו לכבודה ולעילוי נשמת רעייתו הרבנית שיינה רחל, עליה השלום, שהיום זה ההשכרה שלה. למה אנחנו כך משתבחים בבטח בלב בעלה? מה המעלה הגדולה הזו? ואז הוא אמר את המשפט הבא: בטח בלב בעלה, כוונה היא שכל גבר בוטח בדמעות של אשתו ובתפילות של אשתו, והוא הוסיף, ובמיוחד בעת הדלקת נרות שבת, כשהאימא, כשהאישה, מדליקה נרות שבת, והיא מבקשת, והיא בוכה, על זה בטח בא לב בעלה. זה לא הכוונה בטח בא לב בעלה שהיא תנהל, והיא תיקח את הפיקוד על עצמה, והיא תהיה אחראית. ממש לא. מה שצריך, צריך הסדר העולם, שכשהגבר מקדש אישה, הוא נותן לה כתובה, ובכתובה הוא כותב שהוא יוקיר, והוא י... הוא יפרנס, והוא יכלכל, והוא ידאג. כמובן שהאישה יכולה לסייע בידו, להיות שותפה איתו, אבל האחריות היא לא עליה. האחריות היא עליו, הוא צריך לדאוג לעניינים. היא רוצה לעזור לו? להשתתף איתו? תבוא עליה ברכה. לכן, בטח בלב בעלה הולך רק על דבר אחד, אנחנו הבעלים, אנחנו הגברים. דעו לכם, נשים יקרות וצדקניות, אנחנו בוטחים על התפילות שלכם, על הדמעות שלכם. אנחנו בוטחים בין השאר על התפילות שלכם בזמן הדלקת נרות שבת. כשאתם מדליקות נרות שבת בשערי שמיים פתוחים, אני הבאתי פעם באחת התוכניות שלי כאן בערוץ, שקראתי באחד המקומות של הקדמונים, שכשאישה מדליקה נרות שבת, היא משולה לכהן גדול המשרת בבית המקדש, ומדליק את המנורה. הכהן גדול היה מדליק את המנורה בבית המקדש, ואז השלבת הייתה עולה. כל אישה, כשמדליקה נרות שבת, היא משולה לכהן גדול שמדליק את המנורה. ואני אומר לכם, שגם אישה שמתפללת כל יום, וגם אישה שקוראת תהילים, וגם אישה שמדליקה נרות לצדיקים, לא רק בערב שבת, והיא מתפללת, היא משולה לכהן גדול, ששערי שמיים פתוחים, ועל זה אנחנו בוטחים בכם. בתר בלב לב בעלה, אנחנו בוטחים בנשים, אנחנו בוטחים באימהות. אנחנו רותחים בנשים שלנו, שכשאתן מתפללות ואתן דומעות לבורא עולם, התפילות שלכם בוקעת, רקיעים. הקדוש ברוך הוא שומע ומאזין לתפילות שלכם מאזינים יקרים, צופים יקרים, תודה לשם יתברך. עלות תוכנית כאן, בערוץ 2000, רואים רחוק, מדי יום ראשון. אני שוב אגיד לכם, אהבתם את התוכנית? תשתפו, תהיו ממזכי הרבים. כל המזכה את הרבים, אין חטא בעל ידו. היום בלחיצת כפתור, ובלי עין הרע, בלי עין הרע, ברוך השם, מה שמושקע כאן בערוץ אלפיים. וכמה וכמה זיכוי הרבים, אתם, בשיתופים שלכם, כמה אתם גורמים, אז תהיו גם אתם, אנחנו משפחה אחת גדולה. כולנו יחד בונים את ערוץ 2000 כדי לעשות טוב לעם ישראל. לעשות טוב לעם ישראל בארץ ובעולם, מה אתם חושבים? בשביל מה הקדוש ברוך הוא נתן את כל הרשתות החברתיות ואת כל הטכנולוגיה? בשביל מה? כדי לעשות טוב לעם ישראל, כדי להעיב את שמו יתברך. שיהיה לנו שבוע טוב ומבורך.